על מה אתם חושבים שאתם שומעים את צמד המילים בית חב"ד? פעילות תוססת, עזרה לזולת, אהבת ישראל? עכשיו תכפילו את זה פי 20. 20 יישובים נמצאים בשיפוט בית חב"ד חבל מודיעין. אותו מנהל ביד רמה, הרב שלמה תאיזי, מזה 30 שנה. כשהחלטנו לתת לשליחות, כתבנו לרבי הודעת חבל מודיעין, ועל זה הייתה תשובתו של הרבי בכתב ידו הקדושה, ברכה להצלחה רבה בבית חב"ד ומפצת תורה מצוות בכלל, וברוך השם זאת חנוכה, פתחנו את הבית חב"ד. כשאתה בשליחות, אתה מגלה שזה לא פעילות תורנית רגילה, אלא שותפות פעילה בכל ענייני הכלל, ורגישות לכל הסביבה. אתה הופך להיות רב, חבר, יועץ נישואים, מחנך, וזה מלווה אותך 24 שעות ביממה. וכל זה ליותר מ-20 יישובים. בפרט שלאחרונה גבר הביקוש מצד התושבים להגביר את הפעילות. ולכן החלטנו למקם ולהוסיף שלוחים חדשים לכל מושב. בכל חג נרתם בית חב"ד להביא אור, חום ושמחה לכל בית ביישובי חבל מודיעין. אכן מצווה גדולה יותר מערבות הדדית ועזרה לזולת. יישובי חבל מודיעין מוקפים בערים עם דירוג סוציו-אקונומי נמוך. בית חב"ד חבל מודיעין מתגייס לסייע לאזור כולו. אנחנו עם אחד ומשפחה אחת. תלושי קנייה מחולקים על בסיס שבועי. מתן בסתר למשפחות נזקקות על בסיס קבוע. ופרויקט הדגל, חלוקת סלי מזון בהיקף אדיר למשפחות לקראת חג הפסח וחגי תשרי. אני אוהב את הפעילות של חב"ד, באמת עושים חיל, עושים חסד עם אנשים. כבר יותר מ-30 שנה אני מכיר את הרב שלמה תאיזי, אביו של שני אור. אין על חב"ד בעולם, באמת עושים חיל, חסד. לפני כמה שנים פנו אלינו מהרווחה על מקרה של אם חד-הורית. הבנו שמדובר בילדים מאוד קטנים. בית חב"ד עם כל הכוח מיד נכנס לטיפול. ברוך השם אנחנו מלווים את המשפחה וזכינו כבר לחגוג 3 בר מצוות. וברוך השם אנחנו זוכים לראות את החיוך על הפנים שלהם יום יום. תקופת הקורונה הביאה את הלא מעט משפחות מבוססות ועסקים פורחים למצב כלכלי מאתגר מאוד. לעתים הבושה לבקש עזרה מעיקף יותר מהמצב הכלכלי. אבל בבית חב"ד חבל מודיעין מודעים לבעיה ופועלים להגיע לכל מי שזקוק לעזרה. חי ורעי, ידידי יקרים, חשוב לציין, זו לא פעילות אישית, זו שליחות בכוחו של הרבי מלובביץ', עבד אברהם אנוכי, שנותן את הכוחות למלא את השליחות ששייכת לכל אחד מאיתנו. לכן, ידידי יקרים, נצלו את ההזדמנות וקחו את הזכות להיות שותפים לפעילות ברוכה זו של הרבי, להעלות חיוך ושמחה בבתי עמו ישראל, ועד לשליחות העיקרית, קבלת פני משיח צדקנו עכשיו ממש. 20 יישובים, אלפי משפחות, מאות סלי מזון, אלפי זכויות, ועכשיו אתם יכולים להיות שותפים. בזכות זה תתברכו בכל העניינים, בגשמיות וברוחניות, בנחת מהילדים, בבריאות התנה, ופרנסה בשפע גדול, מתוך שמחה ותאו לבב. יחי אדננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח עולם ועד.